אנחנו מכאן לישראלי שרוצה לעשות את זה, ושאיפת חייו היא להגיע למרוץ מכוניות פורמולה אחת. כרגע הוא עדיין הישראלי היחיד שמתמודד בפורמולה 3, שזה גם משהו. שלום לך, אריק לפטר. ערב טוב. מה ההבדל למי שלא מבין בין פורמולה 3 לפורמולה 1? טוב, אז פורמולה 1 נמצאת בטופ של העולם הספורט המוטורי, באסכולת הפורמולות, ופורמולה 3 בעצם קטגוריה שנמצאת מתחת לפורמולה 1, זה כמו ליגה ארצית מול ליגה לאומית, משהו כזה? כמו כדורגל לנוער, לעומת ליגת המבוגרים. ומה אתה צריך לעשות כדי להגיע לפורמולה 1? בכדי להגיע לפורמולה 1, אני צריך למצוא את החצי השני של המימון של העונה הקרובה, פורמולה 3. ספונסר. כן, את החצי הראשון אני כבר מצאתי, לנצח בכמה שיותר מרוצים. ואחרי... כן, הגעת להישגים? בקורס המרוצים שעשיתי על פורמולה פורד, הייתי הנהג השני הכי מהיר. במרוץ פורמולה פורד שנהגתי, זינקתי שביעי ועקפתי שני מכוניות בזינוק. ויש גם מרוץ קרוב באפריל, אני מבינה, שבו תתמודד. נכון, יש מרוצים הקרובים מתחילים באפריל, אז אני מתחיל את העונה, ובתקווה למצוא את ה... את כל המימון לעונה הקרובה של שנת 2000. לא מסוכן? לא מפחיד? היום, כמו שאומר הקברניט של פורמולה 1, ברני אקולסטון, בשנות ה-60, היה בטוח לעשות סקס והיה מסוכן לנהוג במכוניות פורמולה. היום הדברים התהפכו. היום בטוח לנהוג במכוניות פורמולה. עד כדי כך. ומסוכן לעשות סקס. כן, אפשר להגיד שכן. שזה בטוח. זה בטוח מבחינת החוזק של המכונית ומבחינת המסלולים שהם מאוד בטוחים. אריק לפטר, נאחל לך בהצלחה. אני מאוד מודה לך. תודה רבה. אנחנו מכאן התשדירים.